היה הגאון רבי משה פיינשטיין. הגאון רבי משה פיינשטיין היה גדול הדור באמריקה. היה אדם גדול, צדיק, גדול הדור. ואיזה יום הייתה איזה חתונה. פתאום באמצע חתונה, באמצע הריקודים, מודיעים, הרב משה פיינשטיין למטה. הרב משה פיינשטיין למטה? הצד של החתן. איך הגיע הרב משה פיינשטיין? אולי התבלבל, יש פה עוד אולם. ירדו למטה, פותחים את הדלת, הגיע הרב משה פיינשטיין, בדרך הנהג שואל אותו, אומר לו, כבוד הרב, איפה הולכים? אומר לו, יש לי חתונה אחרי השיעור בישיבה. חתונה של קרובים, אז הרב משה פיינשטיין אומר לו, לא, אם זה היה קרוב, הייתי אומר גם לרבנית, אם זה היה קרוב משפחה, הייתי אומר לרבנית שתבוא. אז אמר לו, טוב, הולכים לחתונה, עכשיו הוא יודע, רבי משה פיינשטיין בחתונות, יש לו כל יום 4-5 אירועים כאלה. הוא 5 דקות נכנס, צטלם, יוצא. 4-5 אירועים, כל יום צריך לאבד את כולם. הגיע, רבי משה פיינשטיין הגיע הרכב, ירד מיד אבא של החתן, ירדו אנשים, פותחים את הדלת, כבוד הרב, מה זכינו? אז הוא אמר, אני מהצד של הקלה. מהצד של הקלה? הקלה לא סיפרה כלום. מיד ירד החתן, כולו רועד מהתרגשות. רבי משה פיינשטיין, גדול הדור, מה לו ולחתונה שלו? הגיע, באתי להשתתף עם רבי השמחה. כבוד הרב, אבל... אמר לו, אני מהצד של הקלה. היא לא סיפרה לי כלום בשידוחים, לא אמרה לי כלום. התחילו לרדת אנשים, באים לרב, כבוד הרב, אני הדוד של החתן, אני הסבא של החתן, אני השכן של החתן, אני פעם הייתי שכן של החתן, אני הייתי המלמד שלו. כל פעם, כל אחד עכשיו רוצה, אני החתן, קשור לחתן, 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 כדי לקבל ברכה מהרב. הגיע רבי משה פיינשטיין, העולם נהיה כארגש, ימים על ימי מלך, תוסיף, רחש בחש באולם, הבנות בצד השני היה עוד אולם אחד, ששם היו הבנות, ושם הן רוקדות, ולא יודעת מה קורה עכשיו באולם של הגברים, ורעש, ונכנסו למעגלים, גדול הדור רבי משה פיינשטיין הגיע, והתחילה להתפרסם ככה, כאש בשדה קוצים, בכל האולם השמועה, הרב משה פיינשטיין הוא מהצד של הקלה, איזה ככבוד, גאון רבי משה פיינשטיין. ואתה יודע, הושיבו את הרב ומוזגים לו, ואבא של החתן בא כולו מרוגש, וואי, אני לא ידעתי שזכיתי להתחתן עם המשפחה של רבי משה פיינשטיין, איזה זכות, איזה זכות. טוב, עובר 5 דקות, 10 דקות, הנהג מסמן לרב, הוא אומר לו, שב, שב, אתה יכול לאכול פה מהאוכל, תאכל. 15 דקות, 20 דקות, שעה, שעתיים הוא יושב, ולא מפסיקים לבוא לקבל ברכות. אחרי שעתיים, רבי משה פיינשטיין קורא לזה ילד קטן. אומר לילד הקטן, תשמע, תיכנס לאולם השני, תקרא לכלה, תגיד לה שאני נמצא פה, שתבוא פה לכניסה, אני רוצה לדבר איתה. טוב, הילד הקטן הלך, אמר לו הרב, היא מחכה לד הכניסה. רבי משה פיינשטיין יצא, וכולם מלווים אותו, כולם זה, ורואים שהוא הולך לצד לדבר עם הכלה, המשפחה שלו. ואז הוא אמר לכלה, הנה הגעתי, אני כבר פה שעתיים, תהיי בשמחה. שיהיה לך ברכה, שיהיה לך הצלחה. ויורדים. עולים לרכב, כולם מלווים אותו בשירה, בשמחה, מגיעים לרכב. הנהג אומר לו, כבוד הרב, מכילה, תורה היא ואני רוצה ללמוד. שאלתי אותך בדרך, אם החתונה היא של מישהו מהמשפחה, אמרת לי לא, אם היה מהמשפחה, הייתי מביא את הרבנית. ואתה פה כולם, אתה אומר שאתה מהצד של הכלה. ואתה בדרך כלל רגיל להישאר 5 דקות באירוע, נשארת פה שעתיים. אמר לו, בוא אני אספר לך. אתמול בלילה בבית ישבתי ללמוד. אשתי אומרת, הרבנית, יש פה קלה, היא רוצה ברכה מהרב, אני יכולה להכניס אותה? בוודאי, קלה בת ישראל, תכניסי אותה. היא נכנסה, הרב בירך אותה, שתקים בית כשר ונאמן בישראל, ותזכה לזרע קודש בר קיימא, והזיווג יעלה יפה, וכו' וכו' וכו'. הקלה הייתה מרוגשת, יצאה, אחרי כמה דקות אשתו של רבי משה פיינשטיין חוזרת, אומרת לו, כבוד הרב, הקלה, אומר לה, בירכתי אותה, היא אומרת, היא פה בחוץ, ממרמרת בבכי. בלבת ישראל, קלה, בכי, יום לפני החתונה, תכניסי אותה. היא נכנסה בפנים, ואז היא מספרת לרב, היא אומרת לו, תשמע, כבוד הרב, החתן שלי, הוא בא ממשפחה מאוד מאוד עשירה ומיוחסת. הוא למד בישיבה בישראל, והכירו לו אותי כשידוך. היא אומרת, אני בא ממשפחה מאוד ענייה. ואין לי ייחוס, ובבורט האבא שלו אמר, דירה עליי, רהיטים עליי, רכב עליי, כל הכלכלה שלכם כל החודש עליי, הכל עליי,
אבל דבר אחד אני מבקש, שחתונה תהיה בארצות הברית. לא יכלתי לסרב לזה. אבל היות והמשפחה שלי ענייה, אין לנו כסף להביא את כולם לארץ ישראל. יש לי אחים, יש לי אחיות, מי מדבר על קרובים וקרובות, דודים ודודות, הסבא, הסבתא. אז הבאתי לפה רק את אבא שלי ואימא שלי, זה מה שהצלחנו לקנות כרטיסי טיסה. התחילה לבכות, אמרה לו כבוד הרב, מחר אני לבד בחתונה. ההורים שלי מבוגרים, אין לי חברות, אין לי משפחה, אין לי כלום. לא רציתי לפספס, גם בן תורה וגם ברוך השם, יש שכרה בצידה. לא רציתי לפספס, אבל מחר אני אהיה לבד. ואתה כולם יגידו, מה, אין לה קלה משפחה, אין לה קלה אף אחד, מה, הקלה הגיעה לבד בגפה מארץ ישראל, איפה כולם? אמר, ההורים של המבוגרים, אין לה אחים, אין לה אחיות, אין לה דודים. כולם ידברו על המשפחה, מסות הקלה. אמר לו, אבל אם אתה כבוד הרב, תבוא מחר ותגיד שאתה משפחה שלי, אתה קרוב אליי, אז כולם יסתכלו על החתונה האחרת. אמר לה, אבל איך את רוצה שאני אשקר? ואני אבוא ואני אגיד שאני קרוב שלך. אמר לו, כבוד הרב, כתוב, אין אדם מישראל שאין לו גואל. כל ישראל עריבים זה לזה. כל ישראל קרובים אחד לשני. אתה אומר שאתה קרוב משפחה שלנו. הנה, עכשיו אנחנו קרובים. הוא אמר לה, אני אבוא. הוא אומר, ובאתי כדי לשמח את אותה אישה. כדי לתת לה יחס כולם, וואי, מהמשפחה של החתן. אמר לו, אז למה הלכת לקרוא? אמר לו, הנהג, אז למה דיברת איתה בסוף? למה אתה צריך לדבר איתה? אמר לו, תראה, אני בצד של הגברים, היא בצד של אנשים, באולם של אנשים, היא לא יודעת אם הגעתי לחתונה, והיא במתח, מתי רב יגיע, מתי הוא יבוא, היא לא מרוכזת. אז רציתי להגיד לה, אולי היא לא יודעת, אם את לא יודעת עד עכשיו, תנוח דעתך, אני פה כבר שעתיים. והיא ראתה את כל האנשים שככה מלווים אותי, קיבלה שמחה גדולה, קרוב משפחה. תראה מה זה הצדיקים, תראה מה זה החסידים, מזמנם, מכוחם, מפנים את הכל כדי לשמח את בת ישראל.